לך לך מארצך. מה פירוש לך לך? היה אפשר להגיד לך, אלא שבשפה העברית ובעוד שפות, כשאומרים לך לך, הכוונה לך לבד, עם עצמך, בלבד. אל תביא איתך עוד אחרים. מדוע? מי הם האחרים שהקדוש ברוך הוא אומר לאברהם לא לקחת איתו? זה כנראה כל החסידים שלו, מי שנקראים הנפש אשר עשו בחרם. אברהם, בהתחלה, לפני שהקדוש ברוך הוא נגלה אליו, היה מקים קהילה דתית של אנשים שמאמינים בייחוד השם, מונותאיסטים. והפיתוי היה בעצם להמשיך את העבודה הזאת, במישור של הפרט, של היחיד. אבל הקדוש ברוך הוא רוצה מאברהם אבינו שיעלה עוד מדרגה, שיקפוץ למדרגה יותר גבוהה, והיא והאסך לגוי גדול. כלומר, אתה צריך גם להקים ישות מדינית, פוליטית. אתה צריך להקים אומה. וזאת למה? משום שהאומה היא זו שיכולה לתקן את האומות, לא רק את היחידים. המשימה של עם ישראל היא משימה נועזת. אנחנו רוצים לתקן לא רק את האדם הפרטי, אלא גם את החברה כולה המאורגנת בתור מדינות. ואת זה אברהם לקח על עצמו. אחרי שאברהם הלך וילך אברהם כאשר דיבר אליו השם, אז אחר כך ויקח אברהם את לוט בן את שרה אשתו ואת לוט בן אחיו ואת הנפש אשר עשו בחרן. חז"ל אמרו שאברהם יצא פעמיים, פעם אחת כדי לממש את הייעוד האלוהי של הקמת אומה, ואת זה הוא צריך לעשות לבד, והפעם השנייה הוא מצרף את כולם כדי להמשיך את הרעיון הקוסמופוליטי שלו של השפעה על כל יחיד ויחיד בעולם. ואז יוצא שאברהם אבינו מממש שני חזונות ביחד, החזון של תיקון הפרט והחזון של תיקון הכלל. על ידי כך אברהם הופך מאברהם לאברהם, אברהם אב המון גויים. איך אפשר להיות אב המון גויים? דווקא על ידי שמירה על הייחודיות שלו. הרי הביטוי הזה נאמר לאברהם שהוא אב המון גויים דווקא בשעה שהוא עושה ברית מילה, כשברית המילה מבדילה אותו פיזית ורוחנית משאר העולם. אם רוצים להשפיע על העולם, צריך לשמור על איזושהי ייחודיות, פרטיקולריות. הפרטיקולריות היהודית, שמירת הזהות העצמית שלנו, היא זו שמאפשרת לנו להיות להב המון גויים. ודווקא לעומת הפיתוי לחשוב שההתבוללות בתרבות של אומות העולם תאפשר לנו השפעה, מגלה לנו התורה שדווקא על ידי חזרתנו אל עצמנו אנחנו מביאים ברכה לעולם כולו.